נמשיך לערוך את הדף ונוסיף עוד כמה דברים. אני עוד פעם, אני יכול ללחוץ על עריכה ולערוך את כל הדף, אבל כל פסקה בפני עצמה וגם כל תת פסקה אני יכול לערוך רק אותה. יש לזה הרבה יתרונות שעורכים רק את מה שרוצים, כי זה מונע הרבה התנגשויות בין עבודות של אנשים. כל עוד אנשים לא עובדים בדיוק על אותה פסקה, אין בעיה. אם עורכים את כל הדף, יש הרבה יותר התנגשויות בין עריכות. אז בואו נערוך את כותרת המשנה. אפשר לשים לה אפילו כותרת עוד, כותרת תת כותרת נקרא לזה. גם כן עם ארבעה, אולי אפילו נעשה כמה כאלה. רק שנייה אחת. אוקיי. בוא נכניס כאן עוד דברים. אם אני רק רוצה איזושהי נקודה, אז נקודה. יש לכם לינק מהדף של הסדנת הדרכה לכל הסינטקס של וויקי, אתם תסתכלו בו, אבל אני פה מראה את הדברים העיקריים, לא צריך הרבה יותר מזה. הנה, תת נקודה. מה עוד יכול להיות? טוב, בינתיים נסתפק בזה. בוא נשמור את זה אפילו בלי... אתם רואים? פה בתקציר כתוב כותרת משנה, אחרי זה נראה מה החשיבות של התקציר. יש לו חשיבות שקשורה למה אחרים רואים, או מה נשאר כתיעוד ממה שעשיתי, איך יודעים למה התכוונתי כשעשיתי את העריכה שלי, מה הייתה המשמעות שלה. אבל את זה עוד נראה. אני שומר. אוקיי, קרו פה כמה דברים מעניינים. אני ערכתי את כותרת המשנה ונתתי לה שני כותרות, תת כותרות, אבל בגלל שהמבנה פה התחיל להיות מסובך, תראו מה קיבלתי בחינם. קיבלתי בחינם את תוכן העניינים. אני יכול להסתיר אותו, אבל אני רוצה כרגע להסתכל עליו. יש לי פה שתי כותרות ראשיות, בלי ובלו, כותרת משנה אחת ושלוש תת כותרות. והתוכן העניינים הזה אני יכול ללחוץ על כל כותרת ולהגיע ישר למקום הרלוונטי. זה מאוד מאוד נוח לניווט בתוך הדף.